ושבת שלום לכם. אתמול קרתה תקרית באזור באר טוביה בין ערביי בית דרס לתושב באר טוביה. תושבי בית דרס ניסו לגנוב מכונית לנון, ובעודו רואה אותם הוא התקשר למשטרה והזיק את המשטרה. המשטרה הגיעה למקום לאחר שעה קלה. נעבור לנון. שלום נון. נון, ספר לנו מה היה. יצאתי מהבית בערב לקנות חלב. פתאום ראיתי אותם נכנסים לאוטו ומתניעים אותו. צעקתי לעברם והם התחילו לנסוע. באותה שנייה התקשרתי למשטרה, ותוך בסביבות שעה הם הגיעו למקום. הראיתי להם את הכיוון שהם נסעו, וכעבור חצי שעה התקשרו אליי להודיע לי שתפסו את הגנבים, ושעליי לבוא לאסוף את המכונית ולתת את עדותי. כשהגעתי זיהיתי שהגנבים ערבים, ומיד הבנתי שהם מבית דרס שסמוך למושבנו. תודה רבה לך נון. נעבור לכתבנו בשטחים יוסף טל. כן אלי, לפני שעה קלה התפתח מרדף בין אנשי המשטרה לבין הגנבים. כידוע, באר טוביה נמצאת בין יישובים ערביים והיחסים בין התושבים לא תמיד מוצלחים. תמיד יש חשש להסלמה בין הצדדים. כידוע, בימי הקמת באר טוביה, תושבי באר טוביה טעו בדרך והתיישבו בקסטינה, אחד היישובים הערביים הנמצאים ליד באר טוביה. מאז, הגיעו התושבים אל היישוב ותגברו את היישוב בחלוצים שבנו את היישוב בשנת 1912. המושב ידע ויודע עד היום משברים חברתיים וכלכליים, וערביי הכפרים ליד מנצלים את זה. ניסיון הגניבה הזה היה אחד מהדוגמאות לכך. בחזרה אליך אלי. תודה יוסף. ונעבור לספורט. קבוצת באר טוביה בכדורסל החליטה שתנעל כל העונה נעליים ורודות כמחווה ותמיכה במלחמה בסרטן השד. נעבור לכתב הספורט שלנו, שלום. שלום. שלום אלי, קבוצת הכדורסל של באר טוביה משחקת בליגה הארצית, החליטה באופן יצירתי, מפתיע ומרגש לתמוך במלחמה בסרטן השד ולנעול למשך כל העונה נעליים ורודות. בנוסף, באר טוביה ערכה כמה אירועים ציבוריים הכוללים בחלקם גם את שחקני הקבוצה, במטרה לגייס כסף לתרומה לאגודה למלחמה בסרטן. בחזרה אליך אלי. תודה לכתב הספורט שלנו, שלום חרד. בכתבה השתתפו נון, ליעד אקנין, כתב השטחים, עומרי נחום, כתב הספורט, צגי חרד, הצלם, נוי מלכה, ואני הייתי גלעד דלבוע. שבת שלום.